הנה כאן, מתחת לאף, זה שלך ושלי גם. כן, וגם הסנטר. אתה לא מסתכל. הסתכלתי, אני לא רואה את זה. אז אני אומרת לך שכן. שתי טיפות מים, לא סמי? אני יכולה להראות לך תמונות שלי כשהייתי בגיל הזה. היי, טובה, שלום. אוי, שלום, מזל טוב. הוא ילד מדהים. תדעי לך, מדהים. ברגע שראה אותי, נהיה שלם. פשוט אני רוצה לנסות להעניק שוב. כן, שמעתי שזה הולך קשה, ואני יכולה לעזור. תני לי, תני לי, אני עושה את זה. כל הכבוד לך. על מה? זה שאתה עוזר ככה. אתה מתנה. קופת אדם אנטיפטית. מה יש לה בשד? יודעים? כנראה איזה סתימה או משהו. פינוק נטו, אם אתה שואל אותי. אותי אמא שלי לא הניקה, אבל לה הייתה סיבה, הייתה חולה, בדיכאון עמוק. אז מצאו לי מינקת, אישה חזקה, בריאה, צועניה, פרא אדם.